שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. בעוד מושג בכותרות, חוק הצ'יינג'ים שמחייב חלפן כספים לדווח על כל המרה מעבר ל-50,000 שקלים. שלום לניר ברטל מאגף שוק ההון במשרד האוצר. שלום. אז בוא ספר לנו מה זה חוק הצ'יינג'ים. כפי שהוא נקרא, חוק הצ'יינג'ים זה חוק שבא לחייב כל חלפן כספים, או בשמו, כמו שמוגדר בחוק, נותן שירותי מטבע, לדווח לרשות המיסים על עסקאות שהוא ביצע מעל 50,000 שקל. חשוב לציין שזה לא רק חלפן כספים, הוא גם מנקה צ'קים, הוא גם מעביר כספים לחול, הוא פורט שטרות, והחוק הזה יבוא ויעזור לרשות המיסים לעשות את תפקידה ולגבות מס. למה דחפתם לחוקק את החוק הזה בחוק ההסדרים? מה היקף הפעילות בשוק הזה? מגזר נותני שירותי המטבע מונה היום כ-2,100 נותני שירותי מטבע שפועלים ב-2,200 סניפים ברחבי הארץ. רק בשביל לסבר את האוזן, לסניפי הבנקים יש 1,300 בנקים, וזה מגזר שהוכפל בחמש שנים האחרונות. היה חצי מהמספר הזה לפני חמש שנים, ב-2007. המגזר הזה מגלגל פעילות כלכלית שמעורכת ב-100 מיליארד שקל כל שנה. שוב, זה סדר גודל של בין 10% ל-15% מהמערכת הבנקאית כולה. זה מגזר משמעותי ביותר בכלכלה. השאלה עם אותם כללים שאתם מחילים על נותני שירותי המטבע, הם גם מוחלים על הבנקים. במקום הזה חשוב לציין שמגזר נותני שירותי המטבע הוא מגזר בחוסר רגולציה ביחס לבנקים. לשם הדוגמה, נותן שירות מטבע, בשביל להיות נותן שירות מטבע אתה צריך רק להירשם. בשביל להיות בעל בנק או לנהל בנק אתה צריך הרבה יותר מזה. אתה צריך רישיון, אתה צריך להעמיד הון עצמי, אתה צריך לפרסם דוחות כספיים, אתה צריך להעמיד מבקר פנים, ועדות ביקורת. אז אנחנו קצת משווים את הרגולציה בין הבנקים שהיא עודפת לעומת מה שיש. אבל אם אני נותן שירותי מטבע, חלפן כספים, ואתה בא אליי כאדם פרטי או חברה, מחליף 50,000 שקלים, אני מדווח את זה למאגר ברשות המיסים. מי מבטיח לי שהמאגר הזה לא יהיה גלוי, שהוא לא יפרוץ, שלא יעשו שימוש בשם שלי גם לצרכים אחרים? קודם כל, רשות המיסים זה רשות שכבר רק היום מטפלת בהרבה מידע רגיש של אזרחים שלה. אז זה לא איזה גוף אבל כל אחד יוכל ברשות המיסים להסתכל אם השם שלי מופיע במאגר? לא, המאגר הזה יוגבל למספר מצומצם, בודדים של אנשים שיוכלו לעשות בו שימוש. חשוב לציין שביחס לחוקים כלכליים אחרים, הפיקוח הפרלמנטרי שנקבע פה הוא גדול מאוד. אני אציין כמה דברים. כל חצי שנה רשות המיסים תבוא ותדווח לכנסת, ועדת חוקה, איך מתקדם היישום של החוק הזה, מה נעשה בו. החוק הזה הוראת שעה לשלוש שנים, שאחריה זה ייבחן אם להמשיך או לא, והמידע גם יימחק אחרי שלוש שנים. זאת אומרת, יש פה חבילה שאמורה להבטיח שהמידע ישמש אך ורק לצרכים שלשמו הוא נועד. רון דרור, שמייצג את איגון נותני שירותי המטבע. אמר פה ניר ברטל, מדוע צריך להכיל עליכם את הפיקוח ואת הכללים, ומדוע צריך להקים מאגר ולחייב נותני שירותי מטבע בדיווח לרשות המיסים על מי שמנקה צ'קים או ממיר מטבע בלמעלה מ-50,000 שקלים. הסיבה היא מאוד פשוטה. אנחנו לא מתנגדים למאגר. אנחנו מתנגדים לאקט הזה, הייתי קורא לו הפחדני של משרד האוצר, שבמקום להטיל את חובת הדיווח על כלל המגזר הפיננסי, בנקים, חברות ביטוח, חברות אשראי, הוא מטיל את החובת דיווח הזאת רק על מי שהוא לא הצליח, או במובן מסוים, מי שלא פעל מאחורי הקלעים להוציא את עצמו מהחובה הראשונית. כי אני מזכיר שבמסמך מחליטים של משרד האוצר, התוכנית הכלכלית ל-2013-2014, הנושא של נותני שירותי מטבע בכלל נדחק לקצה. מה שמשרד האוצר ביקש כדי להילחם בהון השחור היה נגישות למאגר של הרשות לאיסור הלבנת הון, להוסיף את העבירות התרמית מס הכנסה, תרמית מע"מ, תרמית מקרקעין, לעבירות שניתן לגביהם לפנות למאגר של רשות לאיסור הלבנת הון, לא נתנו להם. הגופים החזקים מנעו מהם, ואז מה הם אמרו? אני לא מצליח לקבל את זה, אז אני אלך רק על מי שכרגע הוא לא נמצא במעגל. אחד הסעיפים הללו האחרים פוצלו וכנראה, לא כנראה, יועברו לחקיקה נפרדת, אבל המגזר שאותו אתה מייצג, אומר נציג האוצר, שבעצם יש פעילות ערה שחלק ממנה לפחות חשודה.
אז מדוע אתם מתנגדים? אז אני אלך שלב שלב. על הבנקים הרי יש רגולציה מאוד מאוד חמורה. אז קודם כל, בפעולות שמדובר, הרגולציה על נותני שירותי מטבע, זהה לרגולציה על הבנקים. צריך לפתוח את חוק איסור הלבנת הון, לראות את הוראות הרגולציה, את צו איסור הלבנת הון, זהה לחלוטין. אין שום הבדל ברגולציה בתחום הזה של העברת כספים לחול, מחלפת מטבע, ניקיון צ'קים, שאגב, ניקיון צ'קים, רוב נותני שירותי המטבע לא עוסקים בו, ובכלל, מה שמשרד האוצר מכוון זה ניקיון הצ'קים, אבל הוא לא דק פרוטה, הוא לא ממש בדק על מה הוא מכיל את החוק החדש, בגלל שהוא עבר בצורה נמהרת בחוק ההסדרים, ואגב, גם יהיה הליך לבגץ בעניין הזה, אבל אני אסביר לך דבר אחד ברור. מה שמשרד האוצר עשה, א', לא ישיג את התכלית שלו, מהטעם הפשוט, זה כמו לבנות, נגיד אתה רוצה לבנות איזשהו מבנה, שיסגור או שימנע דבר מסוים. אם אתה בונה רק עיר אחד, לא עשית כלום, כי דרך הבנקים או דרך חברות הביטוח אפשר לעשות את זה. למה אי אפשר להעביר דרך בנק הדואר בשירות Western Union 60,000 שקל לחול וזה לא ידווח לרשות המיסים, ואם תלך לצ'יינג' פרטי זה כן ידווח. אז הרי... אולי גם את הפרצה ההיא צריך לסגור, אבל זה לא אומר שלא צריך לסגור את הפרצה הזאת. לא, אבל אתה לא סוגר כלום, זה מה שאני אומר. אתה בונה קיר אחד, אתה לא סוגר, מה אתה עושה? וזו התלונה שלנו ואני מגיע לפואנטה. תחשוב על שתי קבוצות מטיילים שהולכות בוואדי, ויש להם אפשרות ללכת עכשיו לוואדי ימין או וואדי שמאלה. אם שמים להם קיר על וואדי שמאל, כולם ילכו לוואדי ימין. מה אומרים אנשי משרד האוצר? אמרו, כן, נכון, אני עכשיו מתחיל רק בנותני שירותי מטבע, אז שכולם ילכו לבנקים, זה פוגע בציבור. זה פוגע בציבור החלש, כי מי משתמש בנותני שירותי מטבע? האנשים משתמשים בזה, אנשים שלא, אין להם סניפי בנק רובים לבית ויש פריסה רחבה של נותני שירותי מטבע, כמו שאמר כאן בצדק של משרד האוצר. העלות יותר זולה, החלפה יותר זולה. ניגשו אליי סדרנים בכנסת, אמרו, מה רוצים? למה אני לא יכול לפנות לצ'יינג'ים עכשיו? לכן הם פוגעים בעצם בשכבות החלשות בשירות הבנקים. זה מה שמשרד האוצר עושה.